וואי אחי, אני לא מאמין שסוף סוף סיימנו את כיתה ו'. כן אחי, זהו, עכשיו אנחנו נהיה גברים, ואנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נהיה חכמים. כן, ואמא כבר לא תוכל להגיד לי לא לשחק פורטנייט עד 11 בלילה. לא, היא לא. ואתה יודע למה? כי אנחנו גברים. כן, כן. רק חבל שלא שיפצו את המגרש, אה? כן, הוא נראה כמו קקמייקה מכיתה א'. לפחות לא נצטרך לראות יותר את המגרש הישן הזה, אה? בזה אתה צודק, דניס. בזה אתה צודק. טוב, ארידור, אני הולך. אני אראה אותך בכיתה ז', אה? חופשת קיץ אחת לאחר מכן. יואו, ארידור! היי, דניס! מה קורה? וואלה בסדר, התבגרתי, גבעתי, השתנה לי קצת הפרצוף, אבל עדיין נשאר לי הכל ציף. כן, כנ"ל, אבל אנחנו בכיתה ז', אל תדאג, זה עוד יסתדר, זה עוד יסתדר. אני רואה שאתה לובש את אותה חולצה כבר 3 חודשים. כן, כן, ואני רואה שגם אתה. כן, לא היה לי כוח להחליף חולצות, אז אני נשארתי עם אותן חולצות. הגיוני, זה נשמע כמו משהו שהייתי עושה. אגב, בא לך ללכת לכדורגל? מה, במגרש הישן הזה? כן, כן, ככה, אתה יודע, לנוסטלגיות. טוב, סבבה. 5 דקות לאחר מכן. מה הם עשו למגרש? רגע, מה? הם עשו שיפוץ גם לבית ספר? הם לא יכלו לעשות את זה כשעוד היינו בבית ספר? הם לא טרחו אפילו לנקות לנו את השופטים. דניס, תסתכל מה הם עשו. מה הם עשו? הם שיפצו את השירות.